הפטרת קדושים. ויהי דבר אדוני אליי לאמור, בן אדם, דבר את זקני ישראל ואמרת עליהם, כה אמר אדוני אלוהים, הלדרוש אותי אתם באים, חי אני אם יידרש לכם נאום אדוני אלוהים, התשפוט אותם, התשפוט בן אדם את תועבות אבותם, הודיעם ואמרת עליהם, כה אמר אדוני אלוהים, ביום בחורי בישראל ואשא ידי לזרע בית יעקב, ואיבדע להם בארץ מצרים, ואשא ידי להם לאמור, אני אדוני אלוהיכם. ביום ההוא נשאתי ידי להם להוציאם מארץ מצרים אל ארץ אשר תרתי להם זבת חלב ודבש צבי לכל הארצות, ואומר עליהם איש שיקוצי עיניו השליחו ובגילו למצרים אל תתמאו, אני אדוני אלוהיכם. ויאמרו בי ולא אבו לשמוע אליי, איש את שיקוצי עיניהם לא השליחו, ואת גילולי מצרים לא עזבו. ואומר לשפוך חמתי עליהם, לחלות אפי בהם בתוך ארץ מצרים, ואעש למען שמי לבלתי החל לעיני הגויים אשר המה בתוכם, אשר נודעתי עליהם לעיניהם להוציאם מארץ מצרים, ואוציאם מארץ מצרים, ואביאם אל המדבר, ואתן להם את חוקותיי ואת משפטיי, הודעתי אותם אשר יעשה אותם האדם וחי בהם. וגם את שבתותיי נתתי להם להיות לאות ביני וביניהם, לדעת כי אני אדוני מקדשם. ויאמרו בי בית ישראל במדבר, בחוקותיי לא הלכו, ואת משפטיי מעשו, אשר יעשה אותם האדם וחי בהם, ואת שבתותיי חיללו מאוד. ואומר לשפוך חמתי עליהם במדבר לחלותם, ואעשה למען שמי לבלתי החל לעיני הגויים אשר הוצאתים לעיניהם, וגם
נתתי עדי להם במדבר לבלתי הביא אותם אל הארץ אשר נתתי זבת חלב ודבש צבי לכל הארצות יען במשפטי מאסו ואת חוקותי לא הלכו בהם ואת שבתותי חיללו כי אחרי גילו להם ליפם הולך ותחוס עיני עליהם משחתם ולא עשיתי אותם קלה במדבר ואומר אל ביניהם במדבר בחוקי אבותיכם אל תלכו ואת משפטיהם אל תשמורו ובגילו להם אל תתמאו אני אדוני אלוהיכם בחוקותיי לכו ואת משפטיי שמרו ועשו אותם ואת שבתותיי קדשו והיו לאות ביני וביניכם לדעת כי אני אדוני אלוהיכם גואלנו אדוני צבאות שמו כדור